עוז גירץ, אדם של מוטה ויצחק גירץ, שהיו מייסדי קיבוץ שטעים. התחלפתי על גורדי הציונות. ככל שלמדתי וידעתי יותר על הסכסוך הישראלי הערבי פלסטיני, נאלצתי להתרחק מהציונות. התברר לי כי לא זו בלבד שישראל הוקמה על חורבותיו של העם הפלסטיני, אלא היא ממשיכה ומבססת את קיומה על דחיקת רגליו משארית ארצה. יש לזכור שאם כל המדינה היו 7% מהאדמות בידיים יהודיות, היום קרוב ל-97% בידיים יהודיות. היום יותר מ-50% מאדמות הגדה המערבית בידיים ישראליות. אף אחד לא ויתר על אדמותיו מרצונו, הכל נלקח בכוח. זה מקור המלחמה המתנהלת כאן. במאבקנו על זכויות הבדואים, אנו רואים איך מתנהל תהליך דחיקת הרגליים, אנחנו רואים שהגוף הגזעני המסוכן ביותר בישראל הוא ממשלת ישראל. אחרי מלחמת 67, החלה ישראל למחוק את גבולותיה ממטותיה, וכיום היא רואה את גבולות הכיבוש של גבולותיה. אפשר להתייחס בזלזול לעניין, אבל יש בזה הצהרה אידיאולוגית פוליטית. התנועה הציונית אינה מקבלת את הגבולות בהן הוקמה ישראל. חזרנו לימי טרום המדינה, בהם ההתיישבות הייתה אמורה לקבוע את הגבולות של המדינה שבדרך. ממשלות העבודה וממשלות הימין עשו ושתקו, כמו לפני כמדינה. מול לחץ אמריקאי ואירופאי מנהלים תהליכי שלום, אך תחת מסווה התהליכים ממשיכים בהעמקת הכיבוש במטרה ליצור מצב בלתי הפיך. משמעות המדיניות הזאת היא הפרה מתמדת של זכויות האדם ומלחמה חד-צדדית של צה"ל כנגד אוכלוסייה אזרחית חסרת מגן. זאת בניגוד לאתיקה הצבאית ולחוק הבינלאומי. אינני מוכן שהשיפוט המוסרי שלי יושפע משייכותי או מסמכות כלשהו. לכן נאלצתי להפוך לאנטי-ציוני. אינני מוכן שקיומי יבוסס על חורבנו של עם אחר. מעבר לבעיה המוסרית עולה גם בעיה קיומית. ישראל במעשיה הפכה עצמה למקום המסוכן ביותר לקיום היהודי. אין מקום בעולם בו יש מאמץ כזה גדול לפגוע בנו ולהשמידנו בגלל היותנו יהודים כמו כאן. וכל זה קורה בזמן שהעולם הערבי מושיט את ידו לשלום, לשלום איתנו. ממשלות ישראל מעדיפות את פרויקט הרחבת גבולותיה של המדינה על פני ביטחוננו והבטחת קיומנו. ואגב כך, תורמות לחזק האנטישמיות בעולם. אני מדליק משואה זאת למען הפיכת ישראל למדינה שחיה בשלום עם שכניה ואזרחיה הערבים, ואינה מבססת עצמה על חורבנם, ולמען הפיכתה למקום שבטוח לחיות בו.